התחבא במערה יחד עם בנו. הרומאים הרשעים רצו לתפוס אותו, אבל השם שמר עליו והציל אותו. במירון שם רבי שמעון אדוננו בר יוחאי. במירון שם רבי שמעון אדוננו בר יוחאי. פעם הצדיק גדול רבי שמעון שמו התחבא במערה יחד עם בנו. הרומאים הרשעים רצו לתפוס אותו, אבל השם שמר עליו והציל אותו.